ديتيل برودكشنز. ماكو يكون عنك عن شتيتل برودكشنز. يعني بجيني زبل شنيش البطانية كيوة. انا زبو بيت متصانو. بو نمشيخ. واو. ما لازل. بطريوت. LSD. ما لازل اي. اوكي. זה בעצם אומר שאם אני אלחץ פעמיים, אז זה ילך יותר מהר. פטריות הזיה, אוקיי. איזה מהירות. אה, זה היצור הזה שראינו מקודם. הוא שואב עלים עכשיו. הוא שלום, לא? משהו? לא? הוא ברח משם, בואו נלך לשם אז. וואו, אוקיי. עד שהוא יזוז, יואו. הם כולם מנסים להגיע, איזה מצחיק זה. וואו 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 וואו, אני רוצה את הדבורה הגדולה הזאתי. אוקיי, עכשיו אולי? מה לעזאזל? מה לעזאזל? הופה, מה? אוקיי, נראה לי זה אחד הפאזלים שנמצאים פה, אז... איך אני מזיז את זה? מה אני עושה? ככה? אני צריך לחסום את החורים. וואו, בוא לפה, בוא לפה. אה, אני יכול ללחוץ על המפתח. אבל חסמתי את החור הזה. אוקיי. בואו ננסה ככה. אהה. אז בעצם אני צריך להעיף את המפתח עם הדבר האדום, זה לא... הדבר האדום. אולי עוד פעם? זוז, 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 נו, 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 זוז משם. לא, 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 לא. זוז יותר מהר, לא. יותר מהר, יותר מהר. לא! זה הולך להיות פאזל ממש מעצבן. זוזו! מה זה? זה נראה כמו איזה... אני יודע... הופה! אז אני צריך מלמטה. או, עכשיו לקחת. מה? חמישה מפתחות, בשביל מה אני צריך מפתחות? בשביל מה לזה אני צריך מפתחות? או. מה זה? מפה. מעניין, מעניין. אוקיי. משהו פה לא. אוקיי, בואו למטה. זה היה מצחיק. מה? אוקיי. עכשיו גמור. וואו. נראה לי אני צריך לגרום לכולם לשיר. איזה נחמד.
הנה יש עמוד קטן, לא ראיתי אותו. אוקיי. אוו, זה ענק. אני יכול להיכנס לתוך הפה שלו? איך זה? היי, שלום לך. או, הוא הקיד המפתח. אתה. מה, אתה רציני? אתה לא יכול לתפוס מפתח? כי אתה. מה, תראה אותו את השמן הזה. יאללה, כולנו נמשוך! כולנו נמשוך! יש! נקרא לו לשון. יוהו! בואו נמשיך לשם. אוקיי, פה אין כלום. למעלה. לא, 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 לא. חזרנו למעלה. חזר למטה. למטה. לא, לברוח. לפה. פעם בואו נלך למטה. לא, היינו כבר למטה. לא, לא, לא. למעלה. פעם למעלה. שלום. תלת. זה הכלב הזה, מה שלא זוכר, מקודם, בפרק הראשון פגשנו אותו. מה הוא יציע פעם? מה? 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 נה, זה היה כמו מהתחלה. איזה מטורף זה, יו. מה לעזאזל, הוא מציא חרק ענק מתוך משהו קטן. ואוכל אותו. לא, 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 לא. אלה זה הולך להיות קצת חופר פה. אוקיי, בוא נבדוק במפה. במפה שלנו. אוקיי. ולמטה. משהו? לא? נראה כמו סני. אוקיי. או, מפתח. איזה מניאק. הוא לא נותן לנו... העפנו את הסנאי הזה לעזאזל. זה מצחיק. עכשיו הוא עודף אחרינו. הוא למטה? אוקיי. וואי, איזה רשע זה שואב אותו. הרג אותו. אתה עושה עוד משהו? מה, תראה כמה, תראו כמה הם. מה לעזאזל? המניאקים בורחים, עוזבים אותנו. מה איתנו? אותנו! פשיו! אוקיי, חזרה. חזרה? חזרה... למטה. כן, אתם אוהבים לשיר, כן. אנחנו ידענו את זה. מה אתה? אני אשיר יבנו את נשא, איך אתם כל אביש? סיפור. אוקיי. יראה איך מסכן. מי אתה? לא, אני הבנתי את אתה. אוקיי, אז זה כאילו, לפי מה שהבנתי הוא מספר מה קרה. פגעו כוכבים נופלים? היו כוכבים נופלים
jetzt bin ich gut Sim. Okay, okay, halt einfach da. Nenn ich mal ein paar. Ah, boah, ich noch. אוקיי, אז רק למטה. למטה לפה. למעלה. למעלה. היא... למעלה. זה כל כך עושה שאני נלחם... אוקיי, יודעים מה? בואו נלחם פה. מה? מה לזזל? אוקיי, מוזר. למעלה, למטה, למעלה, למטה, למטה, אני נלך למטה. בשביל זה המפתחות. אוקיי. מי מלא, מה זה הדבר הזה? ראיתם איזה גולה יש לו על הראש? מה לזזל? היי! שלום! מה זה היה? מה זה? אוקיי, בוא נעקוב אחרי זה. איפה זה? היי, מה קורה? אוקיי. שלום. מאיפה הוא הוציא את ה... מה? אוקיי. היי, מפתח! יוהו! אוקיי, נתנו לנו עוד מפתח אחד. הפעם הולכים למטה. לא, לא, פה היינו. הנה המפתח, איך לא ראיתי אותו מקודם? אני רציני? אני אוהב את המשחק הזה, יש לו מוזיקה ממש חמודה ו... סיפור מעניין. אוקיי, לא. אתה? אוקיי. אתה בטח שאתה לא יכול? אוקיי, אז אתה? מה? אוקיי. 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 אוקיי, אנחנו כנראה צריכים לעשות בכמה צעדים. נו, כל כך קרוב. אוקיי, בואו נעשה. למעלה? למטה? למטה? לא. לפה, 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 לפה. יש! חמישה מפתחות. מה זה היה? אוקיי. מפתחות? משהו? לחוץ? הנה חץ. לפתוח! זה מנעול מוזר.